לירי! לירי! שנה שאני לא מחבק אותך, שנה שאני לא מנשק אותך, שנה שאני לא צוחק איתך. ליבי כואב, לירי, ואני מבקש סליחה. מיום ליום זה נהיה יותר קשה וקשה, אבל אנחנו נמשיך להילחם. מבקש מכל הקהל, בבקשה תדליקו את האור בטלפון, שנוכל לראות קצת אור, אולי נמצא את החטופים באור שאתם עושים. ואני מבקש, לירי! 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 סליחה! סליחה, אני מבקש ממך וממאה החטופים ששנה ואתם עדיין לא איתנו, שנה אתם במנהרות סובלים. אוהב אתכם משפחה יקרה שלי, ואתם הכוח שנותן לנו להמשיך להילחם, להביא את החטופים הביתה.